מרק, אני רוצה רגע להתקן אותך לגבי היעדים שדיברנו עליהם ממש בחודש ינואר השנה, לגבי 2024, חדשות טובות או פחות טובות. קודם כל הפרויקטים אושרו. החדשות הפחות טובות זה שהיעדים שהצבת כאן מבחינת לוחות זמנים לסיום לא מקובלים. אתה חייב לגמור את הכל בלוחות הזמנים האלה. מוטי, זה מטורף, אני לא יודע איך אנחנו עומדים בדבר הזה, זה טירוף. חברים, אנחנו נערכים לשנת 2024, שנה קשה ומאתגרת, אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה, והציפיות איתנו הן בשמיים. ואני מצפה מכם לעמוד במשימות האלה שהגדרנו לעצמנו. הגירה לירח? איך עושים? וואו, מרק, הגזמת, חבל על הזמן. שלח לי מלאך שייקח אותי ללב. ארכיטקטורה. בדיקות בוקר. אנחנו לא עובדים אותה! אנחנו לא עובדים אותה! דוקטור, תירגע! Hasta la vida, bro. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go. יאללה ביי. לא באמת חשבתם שענף תשתיות אופן שוב ואוטומציה עושים את זה ככה, נכון? עכשיו בואו תראו איך עושים את זה, אבל בסטייל, תהנו. תקרא לי לבחור הזה שאחראי אצלנו התשתיות. איך קוראים לו? אני... אולגה, את לא מבינה מה עשינו עכשיו. וואו, כמה הרבה. ביבי, תציגי לנו. תשתית קוברנטיס. הקמת AWX. העתקת אתר שלישי עם האגירת וויטנס. כאילו אני. אוטומציה. אינטגרציה. DC, סיבים. הקמת תשתית ספלן. 2024, תשתיות בקליק, הקמת שרתים, 3,400 מקומות, אוטומציה לאחסון, תקשורת. אוטומציה לבדיקות הבוקר. אנחנו על 23 תהליכים. פורטל BA, אוטומציה בתפעול, תקצה סלף סרוויס, כרטיס חכם במובייל. צ'ק. עשינו מהפכה בהנגשה של דשבורדים תפעוליים, גם להנהלה וגם למוקדים. הנגשנו תהליכים עסקיים במובייל. 24,000 אישורים עברו מאז שעלינו רק לפני מספר חודשים. הספת 2,000 לקוחות, 6,000 תהליכים עסקיים. עשינו ובנינו ניטור התראות תהליכים נפלאים. השילוב של אוטומציה, של שיפור השירות, של מובייל, הנגשה במובייל, לא יסולא בפז. החלפת 4 מתגי סל, פינוי והחלפת 6 מארזי אחסון, החלפה ושדרוג 2 מארזים של מלמ"ש. החלפת TSM והטמעת קומות בייצור. כן. החלפת TSM והטמעת קומות בסביבות הפיתוח. כן.
אז מה היה לנו? ניטור ענן, 485 התראות בקלאודוואץ', 400 אפ דינמיקס קודים, 150 דשבורדים. בקשות שוב, 1,100 בקשות בפורטל שוב מומשו! מה? אני לא מאמין שהצלחתם לעמוד ולעשות את כל המשימות האלה. וואו, כל הכבוד לכם, אתם ענף של אלופים.